היום נלמד הלכה ודיני ממונות. שאלה שנשאלתי מרבים, אני יודע שרבים רבים לא קשורים לזה, ועדיף שישארו גם לא קשורים לזה, אין חלילה וחס מתן לגיטימציה בדברים האלו, אבל אני בא בבחינת לדון לאותם ששואלים. יש כאלו שמבצעים קניות דרך אתרי אינטרנט, כמובן הכל מוגן, שלא חלילה תצא תקלה, וישנם אתרים שמוכרים, שאם אתה כותב שאתה ממדינה, לדוגמה, טורקיה, המחיר לגביך שונה מאשר שאתה כותב שאתה ממדינת ישראל. או מסיבה אנטישמית, או מסיבה שמשלוח דואר לשם עולה להם יותר זול אולי. האם אני יכול לשנות ולשקר כדי לקבל את המחיר המוזל? כמובן להקדים, גם אם המוכר הוא אנטישמי, אין יותר לגנוב אותו, בהנחה שזה אסור, אם זה אסור. אבל בסעתא דשמיא חשבנו פתרון מאוד פשוט. אתה תבצע את הקנייה, תרשום בהזמנה שאתה מטורקיה. משלוח יהיה לפה. זה בסדר מצדם, רק תצהיר שאתה תושב טורקיה. אבל אתה בעצם משקר. מה שאתה תעשה, מיד בסיום ביצוע הקנייה, שנייה אחרי, כמה שניות אחרי, אתה שולח הודעה לספק, או באותו ביצוע קנייה, אם יש מקום להערות, אתה כותב, אני כתבתי שאני מטורקיה כדי לקבל את המחיר המוזל, אבל באמת אני לא תושב טורקיה. ואז מה יקרה? פעמים רבות, לפי מה שנודע לי, הם בכלל לא מתייחסים לזה. מה פירוש? הם רואים את זה. אומרים, די, גמרנו ביצע קנייה, יש לנו קליינט, בואו נגמור עם זה. אז אם ככה זה בעיה שלהם, אתה קיבלת כמו מה שבאמת אתה רשאי לקבל. אבל אם הם יראו ויגידו, מה פתאום זה ככה, מבטלים את העסקה, בסדר. אני כותב להם, אם אתם לא רוצים, תבטלו את העסקה. זאת אומרת, אני לא מרמה. אני מגיש בפניהם את כל האופציות, אומר להם, כתבתי ככה, תדעו שזה לא נכון. אז לתקן את זה, או שאתה כותב, תבטלו את העסקה, או תקנו את המחיר הגבוה, טעיתי בעיר. אז הם יחליטו מה שהם רוצים. כך חשבתי לעניות דעתי, וזה ייתן פתרון גם לעקוף את אותם רעים ואנטישמים, שוודאי נראה בסבירות שזה משנאה, כי אם זה רק משלוח דואר, אז מה זה משנה שאתה מצהיר שאתה בטורקיה, אם בסוף אתה שולח את זה לישראל, אז איך זה המחיר נהיה יותר מוזל. ככה נראים הדברים, תודה רבה וכל טוב.